אתם רוצים לעשות את התסרוקת הכי מגניבה, פשוט תמשיכו לצפות. עכשיו אני אראה לכם תסרוקת שהיא נראית בסופו של דבר כמו צמא, אבל אפשר לעשות אותה עם גומיות וזה לא כזה מסובך. אני מתחילה ולקחת קבוצת שיער מלמעלה, ואני לוקחת גומיה וקושרת את זה. עכשיו את זה אני מעבירה קדימה של הראש, בינתיים שהילדה תחזיק את זה בינתיים או משהו. ועכשיו אני לוקחת תחת ועושה עוד סוג של שורה. עם המסרק זה יהיה לכם יותר קל. ואת זה אני גם קושרת בגומיה. עכשיו, אחרי שיש לנו שתי גוקיות, את החלק העליון יותר אני חוצה לשתיים ומעבירה בתוכו את הקובו שעשינו לפני. את זה עוד פעם שיחזיקו. עכשיו, אחרי שיש לי את שני החלקים האלה, איתם ביחד אני עושה כמו שעשינו מקודם, ועושה שורה, ומחברת איתה את שני החלקים שחצינו לחצי. ואת זה, עכשיו כל השיער הזה אני בעצם לוקחת עוד גומיה וקושרת. עכשיו מה שאני עושה, שיש לי ככה, אני פותחת את החלק השני שעשינו, מעבירה בו את החלק שעכשיו קשרנו, ועוד פעם מעבירה אותו לקדימה. אם אין לכם מישהו אם אפשר להחזיק, אפשר לקחת סיכה כלשהי ולשים פה, וככה זה יותר קל. עכשיו את אלה אני עוד פעם לוקחת קבוצת שיער, ואני קושרת את זה. אפשר לעשות את זה גם לילדות עם שיער יותר קצר, כי אז אפשר לעצור את זה מתי שנגמר לכם השיער. עכשיו אני פותחת עוד פעם, תהיה את החלק שקשרנו, ועם קליפס, ושיחזיקו, שמה פה. עכשיו אותו דבר אני ממשיכה עד ללמטה. כשמגיעים לסוף אני פשוט קושרת את השיער ככה
עדיין משאירה פה שיער למעלה. אפשר לעצור גם פה בקוקו ולחבר פשוט את זה, לחבר פה בקוקו, ואם אתם רוצים להמשיך את הצמה הזאת, פשוט אותו דבר כמו שעשינו, בלי להוסיף פשוט עוד שיער. פותחת לחצי. אפשר להמשיך עד מתי שנגמר שיער או מתי שאתם רוצים. עכשיו בסוף אפשר פשוט לחבר. לקחת גומיה, לפתוח, לחבר מאחורה ולקשור פשוט את הכל ביחד. עכשיו אני יכולה לפתוח אותם. וזה נראה ממש כמו צמה. אם אהבתם, תנו לייק, תירשמו לערוץ שלנו ותלחצו על כפתור הפעמון. תודה שצפיתם, ביי!